הלו? הרגע הגענו. אתם חייבים למהר, זה כבר בכל החדשות. יואו, את לא מבינה איזה תור יש פה. חוליו, דקה להופעה. יאללה. פעם אחרונה, חוליו. אין, אני כזה לא אסיים בחיים. סליחה, אפשר בבקשה לפתוח עוד עמדה? בוא, חבר, בוא, אני אעזור לך לספור, בוא. שלום, אנחנו רוצים להפקיד צ'ק. אין שום בעיה. מה מספר החשבון? 476-638, משה בן דוד. רגע, רגע. 4-6-638, משה בן דוד. רגע. הכל בסדר? לא. משהו לא עולה. יבגני! יבגני! מה קרה? אני רואה ש... כל המערכת נפלה. Thank you.